הגל הירוק, פרק 288, פרק זעם, פרק תסכול, פרק אדישות, נכון גיא? פרק עצבים, נכון אושרי? אוהדים ירוקים מדברים על מכבי חיפה, לא צריך להקדים יותר מדי, לא צריך לחפור במקומות שבהם לא כדאי לחפור, ולא צריך להגיד יותר מאלן גיא, אלן אושרי, ערב טוב, מה קורה, מה שתומכם, צאו לדרך. ערב טוב. בתור המנחה הנוסף, אני אגיד שאנחנו עושים ביום ראשון, בערב, פאנל, זה חירום? לא, זה לא חירום, לא, עוד לא מה פוטר פתאום מאמן. חירום? לא, לא רק, זה לא... הנה, אושרי פה גונח. זה חירום, אחי. אז הנה, אושרי... הטוב עוד לפנינו. אתמול... הטוב עוד לפנינו, מה שנקרא. אתמול ליטרלי באו, חשבת שאתה למטה, באו, דפקו לך מלמטה שם במנהרה. עשו לך טוק טוק טוק. כן, כן. תשמע, האמת שגם אם היינו מנצחים, כאילו אני צולל רגע למשחק, גם אם היינו מצליחים לחלץ את הטקו הזה, זה היה שוד, זה היה אחד המשחקים היותר קשים לצפייה, אני חושב הכי קשה השנה, בוא נגיד טופ 3 בשלוש שנים האחרונות, אחד המשחקים היותר קשים, בעיניי כן, אני סבלתי ממש אתמול, אני ממש, מהדקה ה-60, מהחילופין, דקה 66 זה היה, אני גירדתי את עצמי בכל הגוף, אני ממש סבלתי. תשמע, היו משחקים של אפתיות, היה אדישות, לא יודע, אתמול אני חושב שזה קצת זיכרון קצר, כי היה גם לפני שנה, וגם, אולי לפני זה פחות, אבל לפני שנה היו גם משחקים לא טובים בכלל. תשמע, היה את התיקו נגד באר שבע, שהובלנו, שם היה בכלל כאילו משחקים נוראים. מה, בסוף שנה שעברה קבוצות עשו לנו, אתה יודע, ברחבה עשו לנו אימוני 5-3. כן, זה היה נכון. כן, כן. אתמול הובלתי, אתה מבין? ובנוסף, כאילו, לזה שהובלת, אני חושב שגם אם היית גונב את המשחק, יש דברים בדרך של קבוצה שלפעמים צריכים לגנוב ולצאת לדרך חדשה. זה שזה לא הגיע לנו, זה שזה היה לגנוב, אני לא אחלוק עם אף אחד מכם, אבל לא הייתי בוכה על זה, כאילו, יש מצב שזה היה... לא, ברור שלא, אבל... אני לא חושב שיש ניצוץ להדליק. אני מתנצל שאני הפסימי. הרגע? לא, אתה לא פסימי. גם אם היית מנצח. אני לא חושב שיש לך ניצוץ. אני חושב שיש יותר מדי טעויות בבניית הסגל. אני חושב שהמאמן משתמש בכלים המוגבלים שיש לו, לא טוב בעליל. אתמול אני כאילו הרגיש לי שהוא משחק מנג'ר על רנדום. כאילו שאתה עושה, אני I'm on vacation ותן למישהו לעשות את החילופים. זה היה כזה. לא יודע, אתמול משהו הרגיש לי כאילו, אני לא, זה כאילו זה לא שאני חושב שיש סבוטאז' ברמה של כאילו עושים בכוונה, אבל כאילו היה איזה אפתיות כזאת, איזה משהו של, כאילו לא בא לנו להיות פה. כאילו בוא נקפל את האירוע. אירוע מפורק, אגב, מזכיר לי דברים משנה שעברה. אירוע מפורק. מסוף העונה של שנה שעברה. כן. אני קצת פחות מתחבר לדבר הזה של אירוע מפורק. אני חושב שהגענו למשחק, ועמדו על הדשא, שוער ועוד 10 שחקנים שלא כל כך ידעו מה השיטה, ומי צריך לקבל את הכדור, ומי צריך להוביל את הכדור, ומי השחקן המרכזי. כלומר, הכדור הלך אחורה כל פעם לסק ולליסה ביסת, שהם הניעו אותו ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה, כמו משחק כדוריד כזה, שאתה יודע שלא יתפתח לשום מקום. בעונות החלשות שלנו באמת, אנחנו הרבה פעמים ניסינו להוביל כדור, כי מכבי חיפה קבוצה שמובילה את כדור, וקבוצות קטנות באות לגנוב את הכדור, ואז ההובלת כדור הזאת זה באמת כדוריד, זה ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה, שום דבר לא יכול להפתיע, גם אם זה הולך לכנפיים, זה חוזר מאוד מהר אחורה, למגן, לבלם שני וצד שני. עמד אתמול שחקן אגבה, שעוד לפני שנגיד טוב, לא טוב, שחקן חדש בעמדת 6, כאילו השחקן צריך לפחות לדעת מה הוא עושה. השחקנים האחרים צריכים לדעת שאם הוא משחק איתם בהרכב, שהוא אופציית מסירה, שאנחנו מקדמים את המשחק איתו, כאילו אם סתם הביאו לשם שחקן כדי להעמיד אותו, ושהוא לא יעשה כלום, אז לא יודע בשביל מה... כן, אבל קשה לבוא אליו בתלונות. לא בא להפך, אני בא בטענות לאחרים שלא השתמשו בו, כי הוא הרבה פעמים פתח קווי מסירה, וסימן עם הידיים, תן לי פה, אני אתן לך לשם, והם המשיכו להניע כדור, ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה, אמצע. אני אחבר את זה רגע לשתי נקודות. אתם צוללים למשחק עצמו?
ככה יצא, זה לא פרק מתוכנן מדי. יאללה, בסדר. בדיוק. תנו לי אחרי זה. יש לי אחרי זה ביטוח חופשית שקני סייף לא בעט אתמול. יאללה. סבבה. אז אני אחבר רגע למה שגיא אמר בשתי נקודות. הראשונה, אין למכבי חיפה, ודיברו על זה גם בפרקים קודמים, אין למכבי חיפה אף אחד על המגרש, שהוא כאילו הבעל הבית. אין, וזה בולט, מרגישים את זה, זה ששמו לדולב את הסרט של הקפטן על היד זה נהדר, הוא לא שרי, הוא אפילו לא סבא שיודע לקחת את המשחק על עצמו, הוא לא אצילי שיודע לקחת שהמשחק נתקע לדפוק וולה מ-20 מטר, או זה פצצה מ-20 מטר, המשחק נתקע, אין אף אחד שלוקח את המשחק על עצמו, עזוב רגע כשחקן, כאישיות, כפרסונה, אין מישהו שאחרי שאתה נותן את ה-2-0, אתה אחרי 30 שניות חוטף את ה-2-1, ואין מישהו שירגיע את הפאניקה. אין בעל הבית, זה קודם כל. ושאתה בונה קבוצה, חוץ מזה שאתה צריך קשר וקשר כנף וחלוץ, אתה גם צריך איזשהו מבנה אישיות, מישהו שהוא קפטן באופי תקרא לזה, או מישהו שטיפה כאילו מכוון את זה, וזה בולט, כאילו אתמול זה צרח שאין לנו את זה, זה אחד. הדבר השני, שאני מסתכל על הליגה, אני מחלק אותה למקומות נגיד, נקרא לזה 1-5 ו6 ומטה. אתמול שיחקנו נגד קבוצות שהן 6 ומטה, עם הרכב שאין לו שום סיכוי ליזום, אתה משחק באמצע עם אגבה, מוחמד ואזולאי, שהאמצע שלך למעשה הם שלישיית כאילו נגרים. עכשיו אם היית עולה ככה למשחק נגיד, נגד באר שבע חוץ, או מכבי תל אביב ובלומפילד, ואתה אומר אוקיי, אני הולך להתגונן ולשחק קו הגנה נמוך, והתקפות מתפרצות, אני לא הולך ליזום הרבה, אז אני מבין את ההיגיון. אתה משחק נגד מכבי נתניה, ששלישיית הבלמים שלה זה מגן ימני שמשחק בלם ימני, מגן שמאלי שמשחק בלם שמאלי, עוד בלם שזו הופעת בכורה שלו, שעשה אחלה עבודה, באמת, פלדמן, הבחור מהגלידות, עשה אחלה עבודה אתמול, ובמקום ללחוץ אותם ולתקוף אותם, אני כאילו ב-5-3-2 ולדחוף אותם, עלית כאילו ב-4-3-3 הזה, עם שלישיית אמצע שלא יכולה, שלא מצטרפת. ועם שחקני קו שלא יכולים לייצר כלום, כי סוף הוא רגל על הקו, ודולב נתקע בין מגן לבלם, ולא יכול, דולב של היום לא יכול לייצר. ולכן, אני חוזר לנקודה שנאמרה פה כמה פעמים, אם זה לא ילך עם נאואל, זה לא ילך בכלל. כי אין מישהו אחר שיש לו את היכולות האלה, ואתמול זה היה ברור. אם זה לא ילך עם נאואל, זה לא ילך בכלל. אני לא אסנגר על פלורס, אבל אני אקח את הטענה שלו, שגם רוב האוהדים חשבו שנכון לעלות עם קישור של אגבה, אלי ואיתן אזולאי. איתן אזולאי במשחקים האחרונים היה נראה יותר נאואל ב10 ממה שנאואל עצמו משחק. ואז היה צריך לעשות את זה לבד. אתמול אזולאי לא נכנס למשבצת הזאת, זה אולי משהו אחר, אבל אני לא יכול להגיד שלא הייתי פותח עם השלישייה הזאת, או שזה מנותק בעיניי לפתוח עם השלישייה הזאת. נגד מכבי נתניה, אחי, תעלה או עם נאואל או עם אוחנה. נגד מכבי נתניה, אחי, אתה בוא, נגד מי אתה משחק? נגד קבוצה יותר אגרסיבית, אני מקבל את זה. אז תנסה את אוחנה, תנסה את חזיזה באמצע, תנסה את אוחנה באמצע, תנסה 5-3-2, תנסה 4-4-2. שיחק כנפיים אחרות שיכולות לבוא לאמצע ולייצר. שיחק כנפיים, בדיוק. כמה פעמים אתמול, סוף הכניס כדור לאמצע, סטוארט לוקח את הבלמים איתו, ואין אף אחד. אין אף אחד, הכדור כאילו עובר מימין לשמאל, חזיזה לא נכנס משמאל לאמצע, איתן אזולאי לא יודע לעשות כניסות של 10. כמה פעמים אתמול הכנסנו כדור, והוא פשוט הלך לקצה השני. אז גיא, אתה אפילו יצאת בפרק הכנה, אתה יצאת לשחק עם שני חלוצים, כדי שיהיה כתובת לדברים האלה שאושרי מדבר עליהם. פשוט יצאת פה קרח מכל הכיוונים. אני לא סנגור של פלורס כרגע, ואני אומר, כאילו, אם במסגרת של 3 קשרים, זה משהו שהמון אוהדים ופרשנים, וכולם כאילו דיברו עליו, זה לא משהו הזוי, וזה שאושרי אולי חושב שזה מנותק, וזה לא הגיוני לשחק ככה נגד נתניה, זה בסדר, אבל זה לא הזוי לגמרי, כאילו, שני חלוצים כאילו. אז תעשה התאמות, עלית עם שלישיית נגרים באמצע, סליחה, שלישייה שלא יודע, אין לך דריבליסט שם, אין לך מישהו שמצטרף מקו שני, תעלה עם כנפיים שיודעות לייצר. למה כל הזמן לסדר? זה בעיניי לא יכול לפתוח, אין סיבה שהוא יפתח, כמו שנאואל ראינו שהוא לא היה טוב במשחקים האחרונים, למרות שהוא קיבל הרבה מאוד קרדיט, גם זה שיש לו את הסרט קפטן, הוא קיבל הרבה מאוד קרדיט, והוא לא מצדיק את זה. אני רק רוצה להוסיף, רק רוצה להוסיף, כן, אגב, נתן גול וזה, אני רוצה להוסיף שיצאנו קרחים מכל הכיוונים, סליחה אושרי, אנשים לא יודעים שאתה קרח. יצאנו קרחים מכל הכיוונים. בסדר, זה ביני לבינו. הגזענות קרחים גם עכשיו. כי גם, וגם אייג'יזם. נמצא איתנו בפרק חנוך דאום. דביר בנדק, אהלן, ערב טוב.
מבחינתכם כולם אותו דבר, אתה אומר. פורטיס, מה אתה עושה פה? וואי, צ'וצ'ליץ', כמה זמן לא היית פה. יפה. בעצם משחק אסוציאציות מעולה. כן, אני חשבתי שגיא יגיד, יוסי אבוקסיס, איך ניצחת את מכבי חיפה כאלה? ממש לקחת את זה. לא, כי זה התחיל מחנוך דם, כי בקופה ראשית זה עם חנוך דם. כן, נכון. חנוך דם, עומד שם בתור. כן, סליחה. אז מה שאני רוצה להגיד זה שקרחים מכל הכיוונים, כי גם עלית עם שלישיית אמצע שלא יכולה לתרום כלום לחלק הקדמי, גם הכנפיים שלך לא מייצרות, וגם היית מופקר כבר מההתחלה. מכבי נתניה שיחקה ב-5-3-2. זה לא קיימי עכשיו אגב. נכון, מכבי חיפה שיחקה ב-5-3-2 קצת כמו שדיברנו גיא, והחלוץ השני שלה היה בעצם שחקן שהוא יותר 10, אז כל פעם שהיא צריכה להביא אותו למטה, והיא הייתה עם רביעייה באמצע, היא פשוט יכלה לעבור את הלחץ של מכבי חיפה, שהיה בשונה מבדרך כלל מאוד לא מתואם, ומאוד רחב, עם מרווחים גדולים בין השחקנים. בסדר, זה מאוד היה דומה לדברים שראינו שנה שעברה, שבשנה שעברה מכבי חיפה ניסתה ללחוץ בהמון משחקים, ועשתה את זה גרוע, ואז הייתה נורא מופקרת. ופה אני מגיע לחלק האחורי, בינינו, ובין כל המאזינים שלנו, זה עוד גול שהוא 100% על סק, שפשוט הוריד את הכדור למאור לוי, כמו שמורידים בחימום של משחק. בסדר? גול שני, שהוא ראשון בראש בין סק לאיסת, ואז בטאי מאחר ומקבל את הגול עליו, כלומר 3 שחקני הגנה ביחד עושים טעות, וקני לא נמצא ליד המרים. אם תראו שוב את הגול, אז תראו שקני עושה שם סוג שלו טוב. קני לא נמצא ליד המרים, ליסב וסק, שחקנים גבוהים, לא מגיעים לכדור, ביניהם מגיע שחקן ובטאי מאחר בסגירה. אז הגול השני זה מתנה מכל ההגנה שלנו, והגול השלישי, מתנה מקיוף, אמרתי קיוף, ירמקוב שנראה כמו קיוף. זאת אומרת, מכבי חיפה מקבלת 3 גולים מול נתניה, 3 באשמתם הישירה של שחקני ההגנה והשוער שלה. רגע, אופק, אבל יאמר לזכות ההגנה שלנו, שזה לא 3 המצבים היחידים שהם סידרו. באמת שאם נתניה היו מבקיעים את הכל... עזוב, בהתחלה סק פאול וכזה כדור שם לאיזה, וואי, כבר בהתקפה הראשונה שם הוא עושה פאול בצד שמאל, אחרי זה הוא עושה את הפאול של הביתה החופשית. עכשיו זה לא, אני גם לא בא להפיל שום דבר על סק, כמו שלא אהבתי שהפילו על נאואל, כן, הנה ראינו, יצא נאואל, ממש אנחנו רואים יותר טוב, אני לא מפיל על אף שחקן פרסונלית, אני בא ואומר, קבוצה שהיא גם לא מסוגלת לייצר כלום, וגם כל כך מופקרת, וגם קו ההגנה שלה עושה כל כך הרבה טעויות, אין לה מה לחפש על הדשא. עזבו רגע את כל המסביב, אין לה מה לחפש על הדשא. כן, ככה זה נראה אתמול. ככה זה נראה אתמול. תשמע, היה, וירמקוב לקח שם לפחות, אני זוכר לפחות 2 כדורים של גול. כן. לפני הפנדל המפגר הזה שהוא תרם להם. כן, היה שם עוד מצב של כמעט פנדל, שהוא לקח 2 כדורים. של כמעט 2 בעיטות באותה התקפה. בדיוק. כאילו, בעיטה הוא ידע ולקח את הריבאונד. כן, אבל יכול להיות שזה בגלל 6. יכול להיות שזה בגלל 6 החדש, כי זה לא אופייני, עד עכשיו לפחות הגנתית, מכבי חיפה לא הייתה מופקרת. אתמול זה היה די חריג. ובוא, אחי, יוסי אבוקסיס, יש לו את אותו טריק, מאז שהוא אימן את בני יהודה, פשוט פעם קראו לזה יונתן כהן, פעם קראו לזה צ'יבוטה, פעם קראו לזה אספריה בביתר, יש לו את אותו תרגיל, הוא הבלם מוסר למגן, המגן מוסר לחלוץ שעושה תנועה מהקו הרחוק, ועוקף את השחקן על הקו. זהו, זה התרגיל שלו, אחי. 11 שנה הוא מאמן בליגה עם אותו תרגיל, אותה תבנית התקפה, ולא הצלחנו לעצור את זה. וכל הגולים מצד שמאל, כאילו אתה מאמן, אתה לא רואה שקו שמאל שלך פתוח? 2 גולים ב2 דקות משם. אתה לא רואה שקו שמאל שלך פתוח? לא תזיז לשם. אני חושב שבגול השני סק כבר יצא לשחק את המגן. הוא כבר יצא לשחקן שהרים, ובגלל זה היה תחום. כן, לא בדיוק. ממש ראיתי את זה כמה פעמים, כי זה היה... הוא יצא מהעמדה, הוא ברח טיפה שמאלה. כן, ועד שכך שהוא הבלם הימני. אתה מבין? כן, אני יודע. ממש, כולם משכו שמאלה, בדיוק. ושוב אני אגיד, ופה אני גם רוצה להיות הגון, כי מתחילת העונה אני מדבר על זה שפלורס תיקן הרבה דברים משנה שעברה, שקשורים בעמידה טקטית, באי הפקרות, ביכולת של שחקנים להיות במרווחים נכונים ומיקומים טובים, ומה שראינו אתמול זה ממש קטסטרופה מקצועית. לא בעיניים של איש כדורגל או מאמן כדורסל, בעיניים של אוהד. קטסטרופה מקצועית על הדשא. ואם המשחק היה נגמר 5-2 לנתניה, זה גם היה דומה. זה גם היה מייצג באיזושהי מידה, 5-3. בסוף שוב פנדל וכולי. עכשיו, גם החילופים. אם חזיזה פתח ואנחנו היינו מנצחים את המשחק הזה והכל היה עובד טוב, אז בסדר. אבל אנחנו כבר מסתכלים על מאמן שלא בוחר, לדעתנו נכון, את השחקנים הנכונים להרכב, כי חזיזה ממשיך לשחק למרות שלא מגיע לו,
אנחנו מסתכלים על קבוצה שלא שיחקה אתמול, שבאמת לא ידעה לאן להניע את הכדור. זה היה, מכל המשחקים שלנו השנה, זה היה נראה הכי גרוע. עד עכשיו שיחקת נגד קבוצות שאתה אומר, אוקיי, ושיחקתי טוב נגדם, ואולי כאילו הייתי צריך להוביל כדור, והיה איזשהו סדר במשחק. כן. אתמול, שזה משחק שאתה אמור לצאת ממנו לסדרה של משחקים שאתה מנצח, נראית הכי גרוע, התפרקת ב5 דקות, גם החילופים אחרי זה היו לא טובים. שוב, הוא לא תכנן לעשות חילוף משולש, היו שם 2 שחקנים על הקו, ואחרי זה הוא צירף עוד אחד, אבל זה לא משנה, כי גם החילופים אחרי זה היו לא טובים. נכון. את מי הוא צירף שלישי? את קנג'י. את קנג'י, כן. שהוא כמובן לא התכוון להכניס אותו. שזה מחזיר אותנו לדיון לפני. יש פה בן אדם, לקח לאביור, שרף שחקן, מההתחלה. ולא פלא שאחרי זה קנג'י עולה. עכשיו פעם ראשונה שראיתי את קנג'י עולה ומשחק בחצי הילוך. שחקן שמתחילת העונה כל פעם שהוא עולה, משחק בסופר אינטנסיביות. שחקן שבוע שעבר עלה למונדיאל. כן, ומבקיע בנבחרת. ונתן שערים יפים מאוד. איפה הוא? בקרסאו, נכון? כן. שקר כלשהו. נבחרת רצינית מאוד, כן. אני במקרה מכיר אותו כי זה קשור לעבודה שלי, אני לא יכול לדבר עליו. תמיד האיש תמיד קשור, תמיד זה איכשהו קשור לעבודה של אושרי, לכל מיני עבודות של אושרי. אגב קרסאו, ואגב מונדיאל, אני כאילו בתור חובב מונדיאלים, שהיה כבר ב3, אמרתי, טוב, בוא ניסע אולי למונדיאל הזה, אבל גם מחירים בשמיים, וגם אתה יכול ליפול בסוף על קרסאו נגד בוצואנה. כן, כן. לשלם $500 כרטיס וליפול על משחק הזה. כן. זה ממש... זה לא במקום מרוכז, זה ב3 מדינות, זה מסובך. כל הכיף של מונדיאל שהייתי לפחות זה שכאילו יש המון, כאילו כל הנבחרות ביחד. אתה רואה את הקהל וזה, יושבים בירות, לא יהיה את זה במונדיאל הזה. זה מפוזר במרחקים גדולים מדי. מה עוד אתם רוצים על המשחק? כי אני רוצה לעבור דברים גדולים אחרים. אז לא, פנדל של יובנוביץ' ומצד שני בסדר, קורה אחי. אושרי לא אוהב שאנחנו אומרים שזה קרמה, אז אולי זה סתם אנרגיה רעה, אולי לא הגיע לנו, אני לא יודע, אבל יש משהו סמלי בלקבל פנדל בסוף המשחק, לנצח את הניצחון המכוער הזה, ללכת הביתה, להתאמן שבוע אחרי שניצחת, יש משהו להחמיץ אותו, לסיים בתיקו מאכזב, ויש משהו עוד להצליח שהשוער שלך יעשה טעות שהוא לא עשה כל השנה, פנדל ולהפסיד אותו. זה מטורף. אז אני רוצה להגיד לך גם שהאווירה באצטדיון הייתה לא חיובית בלשון המעטה, באמת, כאילו. ואני מחריג את הקופים, כי דווקא הגוש של הקופים עודד בלי הפסקה, וגם בשריקות של שאר האצטדיון הוא ניסה שם לדחוף ולהרים, אז אני מחריג אותה, אבל באמת שההתנהגות, במקום באמת לבוא ולקחת, וגם יאללה, ספגנו את 2 גולים המסריחים האלה, וגם אנחנו לא משחקים טוב, אבל בוא נביא ניצחון, מה אכפת לי? אז לא, אנחנו רוצים להביא הפסד, כדי שההוא ילך הביתה. מה זה התרבות הזאת? ממש. מאיפה? כאילו, אני יודע מאיפה, אני לא מאשים את הקהל, זה שוב, מגיע מלמעלה, מהנהלה, דרך הרדיו, ומשם כאילו, ברגע ששמת את השם המיידי, ופה אני אתן לך כבר לפתוח את הנושא הזה של הנושאים היותר גדולים, אז זה מחלחל. ברור. שמע, זרקו אותו מתחת לאוטובוס, אחי, מה זה אוטובוס, אחי? לא נעים לי להגיד, אתה יודע, זה נגמש. אמרו לאוטובוס, גם תן רוורס, אחי, תן רוורס, אל תפחד. פומה, D9, העבירו עליו הכל, והיה לא חזור, כמו שאמרת, לקרצף. כן. אז אני הייתה לי מחשבה, שהיא מלווה אותי כבר כמה ימים בואכה שבועות. רגע, אני חייב שאלה אוף טופיק, איך קוראים למכשיר הזה, לכלי ההנדסי הגדול הזה, עם העיגול שמשטח? סק. זה שסוללים איתו כבישים. אני יודע למה אתה מתכוון, אין לי מושג. אז עם זה דרסו אותו, שהוא הופך לפיצה. כן, בסוף. אז זה עם הגול הוא אומר. כן, סליחה אופק. לא, אני ניסיתי לחשוב על מה מהדק כאילו, מחבש? מחבש אולי. מחבש. טוב, אז ניסיתי לחשוב, זאת אומרת, מה זה ניסיתי? הייתה לי מחשבה ארוכה ואני מנסה להביא אותה עכשיו, אתם יכולים באמצע לקטוע אותי ולהגיד את דעתכם. אם צריך למקם נקודות על ציר הזמן, בין החגיגות של האליפות השלישית אי שם במאי 2023, עוד כזה לפני ששערי הגיהנום האמיתיים נפתחו,
לבין הקריסה המוחלטת שבה מכבי חיפה נמצאת היום, אז כל אחד יכול לבחור אירוע אחד שלדעתו הוא האירוע הכי משמעותי. יש מי שיגידו שהמינוי של דגו, זאת הנקודה הכי חשובה, אחרים כבר גם בפודקאסט הזה דיברו על החזרה של ברק, והבניית סגל בקיץ הקודם, והענייני אגו וכולי, אחרים יטענו שדווקא הפיתורים של ברק ושל אלברמן, והמינויים אולי, של פלורס ורפאלוב כמחליפים שלהם, זה הנקודה הכי חשובה. אגב, שמעתי אוהדים שאומרים שהכל התחיל בכלל במינוי של איציק עובדיה למנכ"ל, כשהוא קיבל את המועדון במצב של מוכנות להפלה לליגת האלופות, קבוצת בת מתפקדת, סדרה מקצועית וכולי, אני לא יודע, כל אחד יבחר. אני רוצה לשים את האצבע על הנקודה הכי קריטית בעיניי, ויש מצב שהמאזינים יקטלו אותי, אז סבבה, תגיבו בטוויטר. ההחתמה של גיא מלמד. למעשה כל חודש ינואר, כל חלון ינואר האחרון. עד אז, גם כשהתקבלו החלטות לא טובות, או לא נכונות, או לא בזמן, המניע שלהן היה מניע מקצועי. זה יכול להיות, אני חוזר אחורה, כן, שואו שהגיע כזר לא מספיק טוב לשש ומאוחר מדי בקיץ ההוא, או אפילו שם ההחלטה להתאבד במרכאות על דיה ולא על הצילי, אתם זוכרים? או ההחתמות בינואר אחר כך של קאסה וגדי זיכרונו לברכה וכל אלה, וגם בקיץ הקודם, למרות האיחור עם הכנפיים והטעויות האחרות, אני הייתי בתחושה שהשיקולים היו קודם כל מקצועיים. ואומנם התוצאות היו רעות, אבל לפחות ברמת הכוונה, אני לא חושב שהיה ספק שמנסים להצליח מקצועית כאיזשהו כיוון, שזה הוויז'ן, שיש איזשהו חזון מקצועי כלשהו. ואז הגיע ינואר האחרון, שבו גיא מלמד חותם מכבי חיפה, ואנחנו מבינים היום גם מסביבתו של השחקן וגם מאחרים, שלא המנהל המקצועי והמחלקה שלו רצו את גיא מלמד, ולא המאמן והצוות שלו בדיוק רצו את גיא מלמד, לא חשבו שזאת החלטה טובה. ויחד איתו הגיע גם ריקרדיניו, למה, ואפילו אין סימבה, בסדר, שלא שוחרר והמשיך, אז כל החלון הזה, אבל גיא מלמד הוא הדוגמה, הוא הנקודה שבה מכבי חיפה חדלה בעיניי מלהיות מועדון שבו השאיפות המקצועיות הן העיקר. שגם אם טועים וגם אם מפספסים וגם אם דברים לא הולכים, לפחות יש איזשהו רציונל. לפחות מתעסקים בעיקר, בלנסות להצליח. ההחתמה של גיא מלמד, היא קודם כל הייתה החתמת יח"צ, עשו שחמט ליואב קץ, וככה, ומהר מאוד השחקן הזה הבינו שהוא לא ברמה באימונים, והוא הבין שאף אחד לא רוצה אותו, ולא ברור לי, באמת אבל, איך יוצאים מהלופ הזה, שהתחיל בהחתמה של גיא מלמד, שהתחיל בינואר האחרון. המקום שבו, לפחות לתחושתי, נגמרה מכבי חיפה המקצועית במידה מסוימת, והתחילה מכבי חיפה של הצ'לבלה. אהבת את הצ'לבלה. מאוד אהבתי את הצ'לבלה. אני אגיד לך מה, אני יצאתי מריכוז באמצע, פתאום הופיע לי פה איזה אורח, חתיך, לא, גמגמתי, פססתי כאילו, לא נעים לי. תשמע, הרגשתי שאנחנו מדברים מקצועיים מדי ורגוע מדי. אני ניסיתי להעלות את צ'רקיס, כן? הייתי צריך איזה 3 ג'וינטים רק כדי להירגע לפני שאני עולה לכאן, כדי לשמור על שיח. נוגסי, תגיד לי מתי לשים את הפליי. לא, אני אגיד לך, קשה לי לדעת על מה דיברתם ואיפה בדיוק הרחבתם, אבל כאילו אני לא אוהב את כל הדיבורים האלה, כאילו אני גוזר ממה שאני שומע מאופק על כאילו זה איזה נקודה, זה תהליך ליניארי. זה דבר ראשון שאנחנו אומרים, זה הדבר הראשון שאנחנו אומרים שהוא לא קשור למשחק. כן, שהוא לא קשור למשחק. לא, עזוב את המשחק, עזוב, אני לא מדבר אפילו על השנה. ההסתכלות שלי... איזה חתיך אתה? מה נזכר איתך? עשיתי, כן, קצצתי את השיער. הקצוץ יפה לו. לא עשית קרחת כמו אושרי? סתם. אני אפילו לא אני כל כך כועס שאני אפילו לא אתייחס לא למחמאות ולא לעלבונות. אני לא אוהב להסתכל על זה. אני מבחינתי 3 שנים עם ברק זה האוטלייר, זה היוצא דופן. ב-15 השנים האחרונות המועדון שלנו מתנהל בצורה לא טובה. עכשיו אני יכול לעלות לפה ולצהול ולשחק על הקלף של אמרתי, אבל כאילו... אבל אם היינו רוצים, אז הייתי מביא טרקן. נכון, בדיוק, אבל כאילו זה לא היה קשה לראות, זה מה שאני אומר, ההצלחה והשושלת הזאת שנבנתה פה בשנה האחרונה גרמה לאנשים קצת לשכוח שאת ההצטברות של המקרים שגרמה לזה שהצלחנו, אין פה ולא היה פה שינוי מערכתי. אני פשוט לא יודע מאיפה... היה זמני. היה זמני. כאילו, מבחינתי מדבר עכשיו על פלורנס, זה כמו לדבר על כל מאמן אחר עכשיו, יש לו מספיק אשמה לזרוק עליו, אבל זה מזכיר לי את הזעם מהתקופות של לפני ברק, שיכלת לגמור את הראש לכל מאמן, אבל לכל מאמן הייתה תקרה מאוד ברורה עם הניהול ועם הסגל שהיה לו.
אז כאילו השאלה לאיזה כיוון אתם רוצים ללכת עכשיו, כי כן אפשר ללכת לפלורס על הראש על 100 דברים אחרים, אין מאמן אחד, כולל ברק, ויש לי הרבה מה להגיד על סגת ברק, אני לא חושב שהוא יצליח, לא חושב שהוא אמור לחזור, אבל הזלזול הזה במה שהוא הביא לנו, כשבאליפות הראשונה היה לו סגל לא יותר טוב ממה שיש עכשיו, הביא לנו אליפות, בטח בהגנה, ופני שלא היה פני, אז כאילו, אני חושב שכן, אבל זה כאילו נקודה קטנה, שאלה זה לאיפה רוצים ללכת עכשיו, כי מבחינתי בכלל פלורס לא אמור לתפוס זמן אוויר עכשיו, צריכים לדבר על האיציקים, ועל הליאורים, ועל האנשים שמקבלים את ההחלטות אצלנו, ועל היד המכוונת, ועל יעקב, כאילו, כי אנחנו בני אדם, נכון? אז זה משתיק לנו, אנחנו מקבלים 3 אליפויות ברצף, אני חשבתי שאני אמות בלי אליפות, אני כולי אסיר תודה, והביקורת שוכחת, אבל זה לא, שום דבר מהותי לא משתנה פה. הניהול הוא פח, והוא יהיה פח, אנחנו רחוקים שנות אור, מקבוצות אחרות שלא ננקוב בשמם בהתנהלות היומיומית, הכל מסריח מהאנטי, הכל מסריח משכונה, הכל מסריח מחובבניות, יש לי באמת 1000 כיוונים רדיו חיפה, ואני לא יכול, תכוונו אותי לאיפה, על מה דיברתם ועל מה לא, כי אני לא רוצה... אז רגע, אז אני אקח חלק מהמילים שלך מהעצבים, ואני אגיד שמה שהוביל אותנו ל3 אליפויות וליגת האלופות, זה היה תהליך מאוד, אי אפשר לכוון לשם מראש, אי אפשר להגיד אני אגיע לליגת האלופות, אלא אם כן אתה באמת סוג של עופר ינאי ששופך סכומי כסף אסטרונומיים, אבל היה במכבי חיפה תהליך, כאילו היה בנייה, היה מחשבה נכונה, הלכו על לקדם כדורגל במחלקות סקאוט, במחלקות אנליזה, הביאו מאמן, כדורגל מתקדם, קודם כל, היה ניסיון לתת דרך, היה ניסיון לשחק קצת המושכות מהצד של יעקב, וכמה מתוך 4 שנים האלה, ברק היה 3 שנים, נכון? אם אני לא טועה, מנהל מקצועי, 3 שנים מתוך... אבל זה לא רק הוא, רגע, היה גם את בנדוב, שנייה, אני רק אגיד, אבל לפני זה בא על זה שפגעת בול כמעט בכל זר וזר, לא רק ביכולת, אלא גם באישיות, שזה כמעט ולא קורה, זה היה ברמה של... אבל לוגסי, אני לא חושב שזה מקרי. אני חושב שמה שקורה השנה, שאתה מביא שחקנים מפה ומשם, והיום סברינה, שחקן שאמור להוביל אותך, ומחר שחקן שאפשר לשחרר אותו, וכנל עם גוני, וכנל עם שחקנים אחרים, זה לא מנוהל. שיש לך שחקנים שאתה בינואר, פברואר, מרץ, אומר, אותם אני רוצה לשנה הבאה, ומצליח להנחית אותם, זה מאוד מתוכנן, וזה לא לפגוע סתם, כאילו ברגע שאתה מתכנן דברים, ויודע מה אתה רוצה, אתה פוגע, ברגע שאתה לא מתכנן, ואומר, אולי פה לי איזה שחקן, אז זה בדיוק מה שאתה רואה במכבי חיפה כרגע. אני מאמין מאוד גדול במומנטום ובהמשכיות בזה, ואני חושב שהשנה הראשונה של ברק, ההצטברות של הפגיעה בזרים ביחד עם כן, סוג של תהליך שנבנה קצת אצל מרקו, אבל בסוף כאילו, כשברק הגיע הוא קיבל, איזה 5 זרים היו לו, חוץ מאיך קוראים לו? מבוקה פלניץ' דוניו, חוסר רודריגז וילדסקוט. היה את וילדסקוט, שהוא היחיד שכאילו לא התחבר עד הסוף, ביחד עם השחרור כמובן של עומר אצילי שגן. היה שם השתלבות, ולאט לאט מההצלחה שמה, גם כאילו ניתן, הרי ברק לא קיבל את הכוח מהשנייה הראשונה לשלוט בהכל, הוא קיבל את הכוח בהדרגה, כי הוא הביא תוצאות בשנה הראשונה, ולאט לאט קצת הניהול השתחרר, ונתנו לו, ברגע ששנה אחת לא היה זה, הכל נגמר, שנה אחת לא הצליחו, כל הכוח נלקח מהם, ושוב ההחלטות לא מכוונות מגורם מקצועי, בשום ראייה מערכתית ארוכת טווח, אני פשוט, בדיוק מה שאופק אמר. אנחנו צריכים להסתכל על מכבי חיפה כמועדון שלקח 3 אליפויות במה? ב-17 שנה, משהו כזה, 15 שנה? 15 שנה. ולא כמועדון שלקח 3 אליפויות ב5 שנים האחרונות. אין פה שום דבר מהותי שהשתנה, וזה לא מפתיע, כאילו אם אני... יש המון מהותי שהשתנה, פשוט השתנה לרעה. לא, אבל אני אומר שמה שהיה בתקופה של ברק, זה היה זמני, זה לא אבל אני לא מסתכל בכלל על ברק. לוגסי, אני לא מסתכל על ברק, אני מסתכל על זה שהיה מנכ"ל שלא התעסק בעניינים מקצועיים, אני מסתכל על זה שהיה מנהל מקצועי, שידע לשים את הדברים הנכונים, ידע לנהל את המחלקה הזאת ולא לגנוב דעת של נסעתי לחול וצילמו אותי בדיוטי פרי, אבל הכל תלוי תוצאות, כי אם ברק לא לוקח את האליפות בשנה הראשונה, מי נותן להם את המנדט? אתה יודע, אני קורא את
קראתי את הרעיון של איציק אתמול, אחרי זה, את הרעיונות בגל רעיונות, עברתי שוב, אחרי ההפסד אתמול. ואתה כאילו, אתה אומר, לא באמת, אמרתי למה, כי אתה קורא את זה, ואתה צוחק עכשיו על זה, על הפרסומים של הזה, אנחנו ידענו שזה תהליך, אנחנו ידענו זה, אתם צוחקים, תראו איך ניצחון... אתה מדבר על האופוריה אחרי 5-1 על אשדוד? כן, על הסבב רעיונות. שליאור היה הד הסקאוטים. גורמים במועדון. לא, אז מה אני אומר? רגע, אופק, מה אני אומר? אז אם עכשיו פלורס מביא תוצאות, וקורא מה שאתה חופר לנו בתחילת שנה בקבוצות, אני רואה פה זה, 24 מתאזרחים, אנחנו הולכים פה לשושל, אז כולם מדברים על מכבי חיפה, שהנה, שהובילה לשינוי ניהולי, והנה יעקב משחרר, והנה זה, והמערכת בריאה. הכל שמה... מי זה כולם? אם היינו מצליחים, זה היה הנרטיב, אם היינו מצליחים, אם פלורס היה מביא תוצאות טובות, אז הנרטיב היה שהניהול השתנה, שום דבר לא משתנה, הכל פה הוא תלוי תוצאות, הכל, והפעמים היחידות שיש שינויים מערכתיים לאורך זמן, זה כי התוצאות טובות. אם ברק לא היה לוקח זה, לא היה לך שושלת בה, אם הוא לא לוקח את האליפות הראשונה, ולא היה לך, ואני לא מאמין שגל היה מקבל את הסמכויות שהיו. כן, אבל אנחנו מסתכלים פשוט הפוך, אני אומר, התהליך הוביל לתוצאות, ואתה אומר, התוצאות הובילו לתהליך. כן, כי... זה ביצה ותרנגולת, אתם אומרים אותו דבר. פשוט אתם מחליפים את הביצה והתרנגולת. ברגע שברק לקח את האליפות, שחררו לו. נכון. ברגע שלא הצליח, לקחו לו. צריך להגיד את הדברים כמו שהם. זה נכון שיאנקל'ה שחר, כבעלי הקבוצה או נשיא הקבוצה, הוא הראש, הוא השם, כמאמר הקלישאה, בסדר? זה הכל עליו. ובכל זאת זה לא... מה פתאום, זה המחלקה המשפטית. תודה, היועמ"שית. היועמ"שית של חיפה. זה לא או, זה גם וגם, בסדר? ואם המנכ"ל זורק הביתה את כל הסדרה המקצועית, בסדר? ולוקח את כל הכוח לידיים שלו, לידו יש דובר או עוד אנשים כאלה, והוא ממנה לתפקיד כל כך חשוב, שחקן שמעולם לא היה חלק מצוות. מעולם, שחקן שעוד רצה לסדר את המגנים ואת הגרביים ואת הנעליים שלו בעונה הזאת ולעלות לדשא, ואולי חוץ מהדלפות לעיתונאים לא עשה שום דבר מערכתי. אבל מהמחזור הבא אנחנו מתחילים לשחק לפי איך שליאור רוצה, חכה, עד עכשיו. ויחד, צריך להגיד את הדברים כמו שהם, אחי, יחד הם בחרו מאמן לא מתאים, בנו את הסגל בצורה לא מספיק טובה, ועל הדרך גם עשו קמפיין יח"צ מביך, שהוא באמת מעליב אותי כאוהד. אני מוכן כאוהד לספוג כל מיני כישלונות מקצועיים. אני שונא שמזלזלים בי ככה. אני שונא את זה. זה מבאס אותי, גיא, את העד שלי כל השנים. זה מבאס אותי, הזלזול הזה. אף אחד לא לוקח אליפויות תמיד, אף אחד לא נמצא בטופ תמיד. יש משהו בשרשרת ההחלטות מאז הפיטורים של גל וברק, והמינויים במקומם, והדרך שבה הדברים התנהלו, שהוא בסדר, הוא חטא, הוא פשע, כאילו, ואז חטא על פשע זה השחצנות הזאת, של לא להביא זר שמיני שהוא פתוח לך, ולצאת למסע יח"צ, באמת אין לי, מרוב תסכול, אין לי מטאפורה טובה להגיד, באמת. לא, אני אגיד רק דבר על המסע יח"צ, המסע יח"צ הגיע אחרי 5-1 על אשדוד, בסדר? 5-1 על אשדוד, שהיה ברור לכל מי שראה את הקבוצה ואת הסגל, שאחרי ששחררת את רפאלוב סבא דוד, אין לך צ'אנס לגול. אין לך צ'אנס לגול, על מה אתה עף, אחי? כי נתת 5 לאשדוד, אתה לא יודע מה יקרה מחר. וגם שם. אחי, 10 שלך זה מעוול. זה 10 שלך. וגם שם 5 הייתה מה? 3 או 4 מתוך מצבים נייחים וקרנות? בחייאת, כמה גולים נתנו מתחילת שנה לא קראתי לדעתי ש11 מ-13 שערים, אחי, זה נייחים. או מתוך חופשיות או קרנות. זה פסיכי, אתה לא יודע לתת גול במצב עומד, ואז הם הולכים לתת יח"צ. ואז רפאלוב היה, מה הוא היה? Head of Scout, ואיציק עובדיה היה המנהל המקצועי. פתאום אחי, 2 תיקו והפסד, אני רק מנהל את החבר'ה פה, הם בחרו את הזרים. לא, יותר מזה, אושרי. אני בא למלא את המכונת משקאות של משקר וחותך. זה אין לי שום... יותר מזה, עכשיו, רק עכשיו... עכשיו אני אנווה. מעכשיו. לא, אבל אופן, גם אנשים עם אינטליגנציה סבירה ומעלה כמו שלך בקיץ קנו את זה. אתה חשבת, זה סגל לאליפות. אני לא קניתי את זה, אני באתי ואמרתי שיש פוטנציאל, תביא את ההקלטות, שיש פוטנציאל מטורף עם 8 זרים ו4 מתאזרחים. אני אמרתי תשאלה בין מההתחלה. בוא'נה, אני ישבתי פה והסברתי לכם שלא חיפשו כנף ימין במקום סברין לכל הקיץ. אבל כל 8 זרים ו4, 70%, 80% מהם זה נמלות עבודה, זה לא... אין לך כאילו, אתה רואה שהוא בינוני... אמרתי שהפוטנציאל גדול. זה הכל.
אז אני לא מבין, הדרך שבה הסגל נבנה מבחינתי, לא, הזר השמיני, נכון, היינו בשיחות האלה. כל הדרך שבה הוא... לא, הזר השמיני זה עוד נקודה קטנה שקשורה בזה, בדיוק, שאם מגיע אותו שחקן התקפה, שיכול לשדרג את ההתקפה, זה כן היה משמעותי, ואם מגיע קשר אחורי מוקדם יותר, זה כן משמעותי, ואם מגיעים שחקנים שהם לא שני חלוצים שדורכים אחד על השני, שכבר יש לך שני בלמים שדורכים אחד על השני, אז זה כנראה היה טוב יותר, ואני יכול לתת פה שרשרת אירועים שלנו. אם אתה דואג למצב את האמצע ש3 שנים מדברים איתך פה על זה, וככה אתה פותח זה, וזה השחקן שאתה מביא אחרי זה, תקשיב, אמרתי גם לפני זה, אין לי פה שום גרזן לטחון עם הזה, הוא נראה שחקן, הוא פשוט לא השחקן שאנחנו צריכים, הוא לא, להביא אותו אחרי כל כך הרבה זמן, היה עדיף שלא הייתם מביאים אף אחד. באמת היה עדיף שלא היו מביאים. באמת? 1000%, הוא לא יכול להיות נהדר, הוא לא, אין לו תכונה אחת למה שאנחנו צריכים. ראו את זה, אני לא, תקליט אותי בעוד 4 חודשים, זה לא פלניץ' שבעוד חודשיים יהיה זה, הוא פשוט אין לו את התכונה, הוא יכול להיות אחלה שחקן. זה לא מה שמכבי חיפה צריכה. למכבי חיפה אין שחקן אחד, לא באמצע ולא קדימה, חוץ מגורל לפעמים שיודע לשבור קווים, זה מטורף. אין לה שחקן אחד שיודע לחסות שטחים באינטנסיביות, כולם משפריצים כל פעם שאיתן אזולאי עושה רבע פעולה טובה, הוא זורח על בסיס הבינוניות המטורפת שיש, בגלל זה אתם קולטים שאנחנו עכשיו, כולנו הולכים אחרי הלפיד של סוף ואיתן, הם הנקודות אור בשנה הזאת, סוף בדגורה, כן, לוגסי, אבל רגע, אם השחקנים טובים, אתה לא צריך להגיד שהם טובים ביחס, הם טובים נקודה. לא נכון, אבל זה לא נכון. זה שהם טובים לא אומר שזה... זה לא נכון. אבל הם לא טובים. זה מאוד נכון. גיא, זה לא נכון אבל זה לא נכון. גם בשנים עם נטע לביא, אף אחד לא אמר שאפשר לקחת את האליפות. זה לא נכון. תקשיב טוב, כשפני שיחק אצל ברק, הוא לא היה פני עדיין. הוא בא מחדרה, עפתי עליו מהשנייה הראשונה, אין פה משהו אישי נגד איתן, הוא פשוט לא מספיק טוב להיות 8 או 10 או 6 פותח במכבי חיפה. זה שהוא טוב ביחד. לא מסכים איתך, ואם אין אף אחד מספיק טוב, רז מאיר שם אחרת. אני לא שומע זה, אבל עובדה שפני הצליח לעשות הרבה יותר בסגל, לא הרבה יותר טוב. חבר'ה, לכו תסתכלו על הסגל של העונת האליפות הראשונה. אבל בסדר, לוגס, אתה גונב דעת על פני. אף אחד לא אמר שאפשר לקחת... הנקודה היא שאין פה שום חצים, אין לי שום בעיה אישית עם איתן, לדעתי הוא פשוט, כל עוד הוא יהיה מסמר בהרכב שלך, זה לא סגל האליפות, הוא חלק מבעיה מערכתית, זה לא איתן אחראי לכישלון, ממש לא. גיד, אני שוב אומר, סן מנחם, עופרי ארד, מבוקה, רז מאיר, היו שחקני הרכב בקבוצה אלופה, אחי. זה מה שאני אומר אבל, זה בדיוק מה שאני אומר. אפשר גם לקחת אליפות עם איתן אזולאי. פה אתה כבר חוזר לדיון של איפה אפשר לעשות את זה, שאני תמיד טוען שבהגנה ובכנפיים אתה יכול לוותר אם יש לך אחלה שחקנים באמצע, זה לא הדיון עכשיו, הנקודה היא שאין פה שום דבר אישי נגד איתן, הוא פשוט לא מספיק טוב כמו שגוני לא מספיק טוב, די, כאילו הצבא שיש לו, לא ראיתי דברים כאלה. אחרי שכבר אין לי קול משתי דקות לזה, אז אתה מוסיף את זה, תברית. עכשיו אתה בא לי, כוסים לא, אני מנסה להפסיק אותך. אני רוצה לקדם רגע את הדיון ואחרי העצבים, מה עושים עם עמדת המאמן? כאילו, הגענו לנקודת... איזה שאלה מעולה. רגע, לפני זה, אופק, אמרת קודם, שזה לא האיש המתאים למכבי חיפה, ואני אולי אומר שזה היה האיש המתאים, מישהו שאפשר לזרוק עליו את האשמה מהרגע הראשון, עוד לפני מחזור ראשון. כשאנחנו יודעים שהוא לא כל כך התכופף לבקשות של איציק וליאור. נכון. אתה מבין? לא כך התכופף. לא שש, לא קנג'יגור, לא התכופף. אז ככה, נראה לי שכולנו יכולים להסכים שמכבי חיפה לא תלך שוב למאמן זר? כרגע? לא, זה שהיא לא תלך זה ב1,000%, כן, יעקב יביא שני מאמנים זרים בשנה כשיש לו עוד את בכר על הפיירול, ברור. יופי, אז בקיצור... יש לי בהקשר הזה כאילו משהו להגיד, יש משהו שיקרה במכבי חיפה ואתה תהיה מופתע ממנו מאוד, הכל יכול לקרות כרגע. כן, מאמן זר, לא יקרה בחיים. אתה לא מכיר את יעקב, באמת, מאמן זר לא יקרה בחיים. הכל יכול לקרות בעיניי. או איתי מורדכי, לא. אם יפטרו אותו יחסית מאוחר, או את אחד מהזה, בלבו לפי דעתי. אז ככה, אז אני מציע 4 שמות פוטנציאליים. אם אתה מציע את רוני לוי, אני סוגר את זה, אני סוגר לך את אין בעיה, אני מציע מה קורה בפול. אתה לא יכול לצאת, זה ירוס לנו את ההקלטה, אתה נשאר פה עד הסוף. אני יוצא אם הוא... מדליק את הג'וינט, זורק את האוזניות ויושב ככה.
ככה. בקיצור, אז המועמד הראשון הוא כמובן ברק בכר, האיש שאף אחד לא עושה בשבילו קמפיין, בשבועות האחרונים, וגם כתבות בספורט 5 פתאום יוצאות וכל מיני כאלה. אז כמובן שהוא מועמד גם כי הוא המאמן הכי מאותר שיש, והיחיד שהצליח כמאמן מכבי חיפה להביא אליפויות, גם כי כבר משלמים לו הרבה כסף בחודש, וגם כי זה מאוד ירצה את הקהל, ואם יש דבר שקברניטי המועדון רוצים זה לרצות את הקהל. המועמד השני הוא רוני לוי, שבעיניי מינוי שלו, מעבר לסלידה מהלפני 10 שנים, מההתנהלות, אני רוצה להגיד פה משהו. מינוי של רוני לוי, זו הוכחה שבמכבי חיפה אין גרם אחד של חזון מקצועי, או של תוכניות עבודה, כי אחרת הוא היה ממונה בקיץ, כי הוא הציע את עצמו בכל דרך אפשרית, ודחף את עצמו, והעיתונאים דחפו אותו. מועמד שלישי זה מרקו בלבול, שבעיניי זה מינוי שהוא קל בשבילם, כי הוא עובר יחסית חלק בקהל, אבל הוא המינוי הכי בינוני מכולם, זה מינוי בינוני. למה הוא בינוני יותר מרוני לוי? למה הוא הצליח הרבה יותר מרוני לוי בסיבוב השני? למה? כי אני חושב שלמעט העונה של מרקו בלבול במכבי חיפה, הוא לא היה קרוב להצלחה בשום מקום. לא בהודו, לא בסכנין, לא במכבי נתניה, סליחה, לא בשום מקום. ורוני לוי, מה? הצחיק אותי ההודו. ההודו, כי שם הוא אימן, הוא לא לקח אף קבוצה, ועד שהוא לקח בנתניה, זה היה קטסטרופה. אנחנו מדברים על התאמה למערכת של מכבי חיפה. אז שנייה, לכן אני חושב שרוני לוי הוא מגיע גם בכושר אימון יותר טוב, וגם הוא מסוגל להתמודד. אוקיי, שניהם אנשים שקל לגנוב איתם סוסים. בסדר? בתקשורת ולהכיל את הלוקשים ודברים שטובים למכבי חיפה. והמועמד הרביעי הוא גיא צרפתי, שבעיניי הוא המאמן הכי גרוע מכל הארבעה. זאת אומרת, הוא לא אימן מעולם, בסדר? אבל הוא מאמן גרוע. הקהל ששנה שעברה, צרפתי חסר לברק, הקהל יאהב את זה. וזה נותן איזשהו פתח ללהחזיר את ברק מעליו סלש איתו בקיץ. אלה ארבעת המועמדים. אם אתה שם אותו, אתה יכול גם בינואר להגיד... בוא נביא אותו. פיני ודייוויד של הכדורסל של פעם. כן, אפשר לגנוב עם זה עוד כמה חודשים. מה שמו, איטודיס ודדס. אהבת. כן. תראה אחי, אני אגיד לך את דעתי בקצרה. ברק, אני חושב שהאופציה הכי טובה, זה לא יקרה וזה לא אמור לקרות בגלל הקונטקסט. ברגע שקרה מה שקרה, זה לא ישים מבחינתי. הדיבורים על יעקב יחזיר אותו, כי זה, יעקב גם פיטר אותו לפני חצי שנה. הוא לא יחזיר אותו. זה לא יקרה. זה לא יקרה. רגע. למה? שנייה, אנחנו 5 דקות לפני שהדרבי מתחיל, אתם חייבים לפתוח ערוץ הספורט, לא רואים כלום, עשן, אין דבר, כאילו, דבר כזה אני לא זוכר שראיתי. כן. הכניסו אבוקות בבלומפילד? לא נכון. לא יכול להיות. תחתאות. אתה בטוח שאתה בערוץ הנכון? לא רואים כלום. אבל תדאג, אם המשחק לא נעצר לפחות ל5 דקות, זה בלי ענישה. אבל זהו שכבר לא אכפת לי, אתה לא בא ומחפש את ההורדת נקודות, נגמר, אנחנו בים. אנחנו בים, אחי, כן. מה אתה רואה ערוץ הספורט בכלל, אחי? יש מתקות ב-51. לא, NF עוד מעט הפלייאוף ב-NFL. אבל לענייננו, גיא, וואו, אשכרה לא רואים כלום, איזה מטורף. כלום. כמו החזון המקצועי של ליאור. תקשיב. אני מת. תקשיב. הוא לא אומר את זה עכשיו. ברק, I wish זה לא יקרה. בנוגע לרוני אני חייב להגיד, כאילו תקשיב, אנשים לזיכרון קצר, לרוני יש לו תקרה יותר, הוא יכול להוביל לכדורגל יותר יציב, והרצפה הרבה יותר גבוהה ממאמנים אחרים, אבל הכדורגל הוא סרטן בעיניים, באמת, אני לא סבל, אני לא יכול, לא בא לי לראות עוד רעיון שבו הוא מעונן על זה שעמדנו יפה ויציב, זה לא הכדורגל שלנו, זה פשוט לא אנשים עם זיכרון קצר, אתה יודע, אני לא האמנתי שזאת בכלל תהיה אופציה, ואני זוכר שלפני כמה חודשים אחד מידידינו בקבוצה, כאילו כל הזמן אמר, אני רוצה, וואלה, גיא. לא, גיא אמר ממש מזמן שהוא היה מאמן הבא. זה טריף אותי, כי הוא חי איתי את המציאות הזאת, הוא זוכר כמה זה היה נוראי, בעצם זה שזה נשכח מהקולקטיב, וכאילו מישהו יצא... זה לא נשכח מהקולקטיב, שנייה, אבל זה לא נשכח מהקולקטיב, זה לא מה רוצים, זה מה אנחנו חושבים שיקרה. זה לא אותו דבר. לא, אושרי, הוא רוצה רוני. הוא רוצה רוני. לא, הסיבה שמי שרוצה רוני, זה כי הוא אומר, הוא מדבר את השפה של רפאלו ואיציק. זה למה. זה הסיבה היחידה. עכשיו, על ברק אני רק אגיד זיכרון קצר, האיש, שוב, כל פעם שאני עולה אני אומר את זה, יש לי המון אהבה אליו. 3 שנים שלו שהוא אימן, וואלה, 3 שנים הכי מאושרות שלי ב-15-20 שנה האחרונות, בטח סביב הכדורגל.
אבל שוכחים רגע את שנה שעברה? זה אותו מאמן. אם ברק לא בא רעב, ברק של 24 זה לא ברק של 21. ואם אנחנו הולכים לקבל את ברק של 24, מה הגעגועים? אני חושב שקצת מבלבלים את הנוסטלגיה עם ברק של השושלת. ראינו שזה לא אותו ברק. החילופים שלו שנה שעברה, ניהול הסגל שנה שעברה, פיצוצים שנה שעברה, זה לא אותו אחד, זה לא אותו בן אדם. אז סבבה שהוא על הפיירול, אני לא מעניין מי על הפיירול. ואני, כאילו, אם מסתכלים רגע על דילמת המאמן עד סוף השנה, אני באמת ובתמים חושב שזה לא באמת כזה משנה. כל עוד שזה הסגל וזו הנהלה. להחליף את המאמנים זה כמו בנבחרת, אחי, ש30 שנה מספרים לנו שהמאמן התורן אשם, ולא נגיע לשום מקום בגלל המאמן. זה לא מאמן, אחי. זה הפרשי הרמות. אז אותו דבר. אני לא חושב שזה כזה דרמטי מי מאמן השנה. אני כן חושב שברמה היותר אסטרטגית מלמעלה, זה מעניין לאן הולכים שנה הבאה. אם אתה עוד פעם הולך לבנות מחדש, או שאתה כבר רוצה להתחיל את התהליך השנה. אם אתה שנה הבאה מדברים על להכניס בעלות נוספת, או ששחר מוכר את הקבוצה, ובגלל זה לא רוצים עכשיו להביא מאמן עם חוזה לשנתיים או 3, או מישהו שיתקע איתו על הפיירול לשנה הבאה, אז יבחרו מישהו כדי לסגור איתו את השנה, כי זה לא משנה. אז מכל הארבעה האלה, זה חסר משמעות. הראשון ביניהם שיסכים לחתום על חוזה עד סוף השנה הנוכחית, הוא זה שיקבל את המינוי, עם העיניים הם על שנה הבאה. אם זו הלוגיקה. 1000%, זה כמו... זה לא משנה, אחי, זה משנה לך אם זה מרקו, או אלישה, או צרפתי. זה כמו... מה זה משנה? כולם פסו אותי באותה מידה. אופק, זה כמו השינוי של שם, ההתעסקות עכשיו בשינוי שם המלחמה, אתה מתעסק, כאילו, זה כל כך... יו, ראית את התגובה שמישהו שם לי בטוויטר היום? לא, אבל בוא נחקור, אולי יעקב יחקור למה אנחנו אפשרנו את הזה. לא, כאילו, זה באמת חסר טעם כל הדיון, אני זוכר איך כל כך מאסתי בדיונים האלה בעשור השחור, כי זה באמת כל כך לא משנה. בדיוק. אז לא רוטן, אז נביא את גיא לוזון, לא, אז נביא את מולסטיין, אז נביא, זה לא משנה. גיא, אני צייצתי שבא לי להקיא, ראית את הציוץ הזה? וזה, והתנהלות מזעזעת, התרסקות, ואז מריו מוסה הגיב לי, חכה לשלב שישאלו את השם של העונה לעונת התקומה. זה בול מה שחשבתי. אני צייצתי את זה. בדיוק מה שחשבתי, ושיחקרו שם, איציק יחקור איך אנחנו תרמנו לכישלון בגלל השריקות בוז במשחקים הראשונים של זה, של פלורן. באמת, וכואב הלב עליו, כי באמת שתדע לך, אם אנחנו מוציאים טקו או מנצחים את באר שבע בבית שם במשחק, הכל נראה אחרת, זה הנקודה, וזה מה שהצבן אותי גם בהתחלה, שידעתי שהכל רגעי ויכול להיות שלחודש יהיה טוב, ששום דבר פה לא יכול להיות קונסיסטנטי, והכל משבוע לשבוע ותלוי באותו רגע, אין פה שום, הקבוצה הזאת לא יכולה לשרוד עקביות בחיים, יכול להיות שעד סוף השנה יהיה חודש טוב, שבועיים טובים, אין לנו פשוט כלים מספיקים להיות עקביים וטובים, וזה בגלל ניהול מזעזע, וסגל שהורכב פה, שאני לא הצלחתי להבין מתחילת שנה, איך אנשים חשבו שאנחנו באמת כאילו מועמדת לגיטימית לאליפות, ושם אני לא מבין אותם. כי הם יודעים שהקהל של חיפה מוכוון לשם, אני לא הצלחתי להבין איך כאילו, איפה הפער הזה, איך הוא מצטמצם, מה הם חשבו שיקרה, הם באמת חשבו שהם ירוצו לאליפות, אני לא מצליח להבין את זה. אני חושב שכן, שזה מה שהם חשבו, כן. באמת? אז אני רוצה ממה שהם לוקחים. אני כל כך לא מופתע. גיא, בוא נסדר ממה שהם לוקחים. אתה יודע, מה זה, אני חושב שהם אמרו, אנחנו יכולים לעשות עונה, שתהיה דומה במשהו לבאר שבע של שנה שעברה. נתת 2 גולים במשחק, אתה בעוד שנייה נובמבר. אני אומר לך מה הם חשבו. אתה יכול לצעוק כמה שאתה רוצה. אני שאלת מה ליאור ואיציק, שוב, אדריכלי הכישלון, מה הם חשבו? זאת התשובה שלי. אני שואל באמת, שנה שעברה רפאלוב שיחק עם נואל, בסדר? כן. שחררת את סבא ונתת את המפתחות לנואל. שיחקת איתו שנה, חצי שנה, עד הפציעה. אז אני חותם על מה שאני אומר. הוא חושב שזה מספיק טוב? כן, הוא חשב שזה מספיק טוב, אני חותם על מה שאני אומר. הוא חשב שזר איתן ונאואל, זה שלישייה, כן, או זר עלי איתן, כן, או איתן... לא, זר, שוב, בוא נדע, זר דובר עליו רק אחרי... אני אומר לכם מה הוא חשב. הוא לא חשב בהתחלה, הוא לא רצה בכלל. לא, ליאור חשב, אולי, המאמן לא רצה, המאמן רצה את גוני. ליאור רצה בתחילת הקיץ, ואני מוכן להתערב על זה, איתן עלי נאואל. בבקשה. הוא באמת האמין שנאואל 10 מספיק טוב לקחת קבוצה לאליפות? כן. עם עלי ואיתן מאחוריו, עלי בערוב ימיו ואיתן בתחילת הקריירה. רגע, אני חייב להגיד, כי אנחנו מתקרבים לסיום, אני לא הייתי באצטדיון אתמול, הטקס בהתחלה,
הפרופורציה לדברים שחשובים באמת בחיים, נראה לי שזה משהו שכאוהדים אנחנו חייבים או להתייחס אליו, או לכל הפחות לפחות לחשוב עליו, של מה קהילת אוהדי כדורגל יכולה לעשות לאנשים שנמצאים שנתיים במקום הכי נורא שיש. להם, למשפחות שלהם. כן, למשפחות אנחנו מכירים בכלל. אני יכול רגע לבאס, כאילו, אני מסכים עם כל מה שאתה אומר. בייסתי, כן. יש לי החמצה, לא, יש לי קצת החמצה פה. כאילו, דיברנו על זה בקבוצה, וכאילו נורא בייס אותי שהמועדון לא חשב לעשות משהו, נקרא לזה טיפה יותר גדול, או טיפה יותר מערכתי, כמו נגיד, מישהו זרק את זה בקבוצה, אני לא זוכר מי, אז סליחה שאני לא נותן את הקרדיט, על לעלות עם מדים ורודים, למכור את החולצות לזכרה, לעשות איזשהו... כאילו, היה אפשר לקחת את זה למקום טיפה יותר, לחבר את זה יותר לקהילה. קצת מרגיש לי החמצה, שוב, אני מבין שזה לא המהות של המועדון, ובטח בשיטסטורם שכרגע מתנהל, אבל כאילו, מישהו זרק את זה כרעיון, אמרתי, וואלה, לעלות עם מדים ורודים, או לעשות איזה שהן חולצות ורודות, ולמכור אותם, ולהעביר את ההכנסות לזכרה של, או לטובת המשפחה, או להנצחה של פינק. כאילו, קצת החמצה שם בעיניי. עם כל הכבוד למנוי לכל החיים. אתה אומר בסוף גם הנושא הזה מתחבר לכל העונה הזאת. קצת החמצה. כן, לא, זה לא קשור למקצועי, זה קשור לא, ברור. לא יודע, כאילו קצת מפספסים את החיבור לקהילה שם, חבל לי. כאילו יכלו לעשות עם זה משהו שהוא... לפחות מחוץ לכדורגל לזרוח, אתה מבין? כן. אבל בסדר. כן, אני מבין. גיא, שי, מישהו? אושרי, לסיום? רק לא רוני לוי. איזה איש, זה לא יהיה רוני. אני גם לא חושב שזה יהיה רוני, כי אני, מהסיבות ששמו את פלורס בסוף גם בקיץ, כאילו, בחרו דמות שתהיה נוחה, היא בסוף לא יצאה להם כזאת נוחה מהבחינה שאפשר לנהל אותו כמו בובה, אבל זה נוח שאפשר לשים עליו את כל האשמה, בכל שלב. וגם המאמן הבא לדעתי, יהיה מישהו כזה שמראש האשמה תהיה עליו, ולא על ליאור איציק. לפי השמועות פלורס והצוות זומנו לשיחת פיטורים אחר. אתה מבין? כאילו, אגב, בדיוק באתי להגיד, מבחינתי שישאר כל השנה, זה כל כך מצחיק, הקפריזות האלה, אתה בא נותן לזה, אתה רוצה לשנות את כל הדפוס, והנה אחרי חודש וחצי לך הביתה. מבחינתי שישאר. עזוב חודש וחצי, הייתה פגרה עכשיו, סיימת את הפגרה, לפני הפגרה היה לך באר שבע והפסדת בבית, מכבי תל אביב. או שתעשה שינוי ותן למאמן אחד הזמן לאמן, ולצאת לרצף משחקים יחסית נוח, או שאל תעשה שינוי, אבל בגלל משחק אחד. אחי, מכבי חיפה זה סוף מחשבה במעשה תחילה, נו, תמיד עובדים הפוך. זה מניב את הפנטזיות של הקהל, שדברים ישתנו, הנה הבאת המאמן, ובסוף השנה הוא יתחבר, והשנה הבאה, כאילו זה מניב את הפנטזיות, שהבעיה היא רק פה, היא נקודתית, רק תביא מישהו, והוא יוציא את כל הפוטנציאל שתמון שם. כן. כמו לרוץ על הגלגל הזה של החברושים והחתולים, אותו מסלול כל פעם. אוגרים, אחי, אוגרים, אל תהיה גזען. טוב, יש למישהו עוד עצבים, עוד משהו להגיד על המשחק? לדעתי חסכנו ללוגסי איזה 200 שקל טיפול. אני באמת, אני מודה לאל, באמת, חשבתי על זה אתמול, ולאורך כל השנה הזאת שראינו את האליפויות בשנים האחרונות, כי זה מוריד לי קצת את רמת התסכול, זה פשוט מטורף לחזור לימים האלה שאתה כאילו מסיים בחגים, סיימת, נגמר, בחגים, אז כאילו, עם כל ההשמצות על ברק, חבר'ה, בחורף עוד היינו בזה, כמה שהעונה הייתה רעה, זה לחזור לבירה המקטע של העשור השחור, לסיים אחרי חודש את הסיפור, לפחות תן לי קצת אסקפיזם. יפה. גיא? אני לא צופה שיהיה, תשמע, אני לא בטירוף על הדבר הזה ועל מה שקורה במכבי חיפה, כי מבחינתי זה היה די צפוי לאיזה עונה הולכים ואיך ההחלטות מתקבלות, והתקווה הייתה שיקרה נס, שבאמת הרכיבו פה קבוצה טובה, ושהיא תוכל לרוץ קדימה, לא יודע אם לאליפות, אבל שתהיה בטופ 3, וזה שאנחנו עוד פעם מתחרבנים, אבל אני גם לא רואה איך זה מתקדם, כאילו באמת, כל עוד... כל עוד זאת ההנהלה, אחי, זה הריקוד. כל עוד זה ההנהלה, זה המוזיקה, אחי. בדיוק, בלי להגיד אף שם, כל עוד זאת ההנהלה, אז זה לא ישתנה. בסדר. טוב, לילה טוב. בנימה אופטימית זאת. מי שמאזין, כן. בשורות חיוביות, כמה שאפשר לכולם. זה רק כדורגל. בוא נהיה בני אדם, יש עכשיו רצף הזכרות קשה.
לחלקנו, דברים שני חיילים שנפלו היום אפילו, דברים שהם הרבה הרבה יותר גדולים והרבה יותר חשובים מכדורגל, אז בואו נשתדל לקחת את הדברים בפרופורציות. תודה אושרי שהצטרפת, תודה לוגסי שעלית, תודה אבא גיא שהפקת, בהצלחה לכולם, יאללה מכבי, ירוק עולה. ירוק עולה.